ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת שלוש למוחו עשה משנה לכל צריו ועבדיו, חיל, פרס ומדי, הפרתמים, משרי המדינות לפניו, מהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר, תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום, ובמלאות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך פור כרפס ותכלת אחוז בחב לבוץ וארגמן על גליל חסר ועמוד שש מיטות זהב וכסף על רצף עד בהד ושש ודה וסוחרת ואשקוד בכלי זהב וכלים מכלים שונים בין מלכות רב כיד המלך והשתייה חדת אין אונס כי כן ניסן המלך על קורדיו ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם בשתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום אשר יהי כתוב לב המלך ויין אמר למהומן בזאת החרבונה בגדיו אבקתה זתר וחרקס שבעת עשר עשים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו באה לבוא ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו קרשנה שתר אדמת תרשיש מרס מרסנה ממוכן שבעת שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לעשות ממלכה ושתי על אשר לא עשית את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמר נא צרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל צרי המלך וכדי מזיון וקצב אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב מלטה פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה יתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן מגדול ועד קטן ויתב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה אל עם ועם כלשונו להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו אחר הדברים האלה כשוך חמד המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך לשרתם יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל ירהגי סריס המלך שומר הנשים ונתון תברו כהן והנערה אשר תיתך בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויתב הדבר בעיני המלך ויעסקה איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מודכה בן יאיר בן שמי בן כאיש ימיני איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מודכה בן יאיר בן שמעי בן קיש
איש שמיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הוגלה מבוכד נצר מלך בבל והיא אומרת את הדסה היא עשר בדודו כי אין לה אב ואם והנערה יפת תואר לטובת מראה ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבד והיא משמע דבר המלך מלתו והיא כבס נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי ותלקח את אל אל בית המלך אל יד הגי שומר אנשים ותתאב הנערה ועיניו ונשא חסן לפניו ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת שבע נערות הראויות לתת לה עם בית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיע כל נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות אלה כדעת אנשים שנים עשר חודש כי כן ימנעו ימים מרוכיהן שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בא המלך ונקראה ושאל ובהגיע תור עשר בתמי חיים דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לבוא אל המלך לא מקשה לבד כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר אנשים ותהי אסתר עושה חן בעיני כל רואיה ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת משנת שבע למלכותו ויאהב המלך אל אסתר מכל האנשים ותישא חן וחסד לפניו מכל המתונות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסעת כיד המלך ובהיקבץ בתולות שנית מרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצת בגתן בתרש כשנשא נשא המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויבדע דבר למרדכי ויגל אסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתגו שניהם על העץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדת האגגי וינשאו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך כל האימו משתחווים להמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי כי הגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו וימלא המן חמה ויבז בעיניו לשלוח יד מרדכי לבדו כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר מכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן משנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש שנים עשר וחודש אדר ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך ונתיהם שונות מכולם ונתי המלך אינם עושים אל המלך אין שובר הליכם אמר המלך טוב יכתב לעבדם עשרת אלפים כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך ויעשר המלך את אמרתו את אמרתו מעל ידו ויתנח להמן להמן בן המדעתה האגגי צורר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נתון אך מהרם לעשות בו כתוב בעיניך ויקראו ספרי המלך בחודש הראשון משלושה עשר יום ויכתב ככל אשר ציבה המן אל החשדר בני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ואל שרי עם ועם מדינה
מדינת נכתב ועם ועם כרשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם מטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרסים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולבן את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד משלושה עשר לחודש שנים עשר וחודש אדר ושלם לבוז בת שגן הגטה, להינת אין דת, בכל מדינה ושלה, גלו לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה, הרצים, יצאו דחופים, מדבר המלך והדת, ניתנה בשושן המילה, והמלך והמן, ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה, ומרדכי ידע, את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש פסק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא על לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך מלבוש פסק. וכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול היהודים, וצום ובכי ומספד, פסק ואפר, יוצע לרבים התבונה. נערות אסתר ושניסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעלה ולא קיבל, ותקרא אסתר לתך, משניסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי, לדעת מה זה ועל מה זה, ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם ואת פצ'גת כתב הדת אשר ניתן משושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגילה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על המה ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר לתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל ישבי אישה, אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחד עתו לעמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחייו אני לא נקראתי לבוא אל המלך זה שלוש לי ביום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תנמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי מחר יש תהל אישי בעת הזאת, רווח והצלה, יעמוד היהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך, כנוס את כל היהודים הנמצאים במשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום, גם אני בנערותי אשום כן, ובכן, אבוא אל המלך אשר לא חדל, וכאשר עבדתי, עבדתי. ויעבור מרדכי, ויעש ככל אשר ציוות עליו אסתר. ויהי ביום אשר אישי, ותלבש אתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח בטח הבית, ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך על חצי המלכות, ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מה רואה את המן לעשות את דבר אסתר? ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשית אסתר. ויאמר המלך לאסתר, במשתה היין, בשאלתך ויינתן לך ובבקשתך על חצי המלכות ותעס. ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב וכראות המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו וימלא המן על מרדכי חמה ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישנח ויבא את אוהביו וזלש אשתו ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך
ויאמר המן אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה את הקימותי וגם למחר אני קרולה עם המלך וכל זה איננו שומר לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך יושב בשער המלך ואת אומר לו זה ארש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך מתו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח ויתר הדבר לפני המן ויעש הרי ולילה הוא עונת את השנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות הנה הימים היום נראה את המלך בלילה ההוא נדדה שנת המלך ויאמר לאבי את ספר הזיכרונות דברי הימים והיו נקראים לפני המלך וימצא חטוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש שני סריסי המלך ושומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר ויאמר המלך מי וחצר והמן בר חצר בית המלך החיתונה למור המלך לקלוט את מרדכי על העץ אשר הכין לו ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר ויאמר המלך יבוא ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רחב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו וישוב מרדכי אל שער המלך והמן נלחץ אל ביתו אבל וחפוי ראש ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו ויאמרו לא חכמיו וזרש אשתו אם מזרע היהודים מרדכי אשר אכילות לנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשית אסתר ויאמר המלך והמן ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם היום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ובבקשתך על חצי המלכות ותעש ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כן הצער שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש צר ואויב המן הרע הזה והמן נבעת מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו במשתה היין אל גינת הביתה והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חלת אליו הרע מאת המלך והמלך שר מגינת הביתן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך אגם לכבוש את המלכה עמי בבית עד הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו ויאמר חרבונה אחד מן הסניסים לפני המלך גם הנה העת אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה ויאמר המלך תראו
והוא ענב ויתלו את המן על העת אשר הכין למרדכי וחמת המלך שכחה ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי הגיד לאסתר מהולה ויעשר המלך את אבתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותקבור לפני רגליו ותב ותתחנן לו להעביר את רעת המן הגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים ויוש את המלך לסר את שרמית הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו יכתב להשיב את הספרים מחשבת המן מלמד את הגגי אשר כתב אשר כתב לאבד את כל העת לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלכים איך אחר הוא חי וראיתי ברעה אשר נמצא את עמי ואיך אחר הוא חי וראיתי באובדן מולדתי ויאמר המלך אחש וראש לאסתר המלכה אמור מרדכי היהודי הנה בית המן נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ על אשר שלחתי אותו ביהודים ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך וחיתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתו בטבעת המלך אלה השיב ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון משלושה ועשרים בו ויקטב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל האחש דרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש שבע ועשרים ומאה מדינה מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו ואל היהודים ככתבה מכלשונם ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום בטבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים רוכבי הרכש אחש תרנים בנהר המחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיכהל ולעמוד על נפשם להשמין להרוג ולבן להשמין ולהרוג ולבן את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם טף ונשים ושללם לבות ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש בשלושה עשר לחודש שנים עשר וחודש אדר בת שגן הכתב להינת אין דת בכל מדינה ומדינה קלוי לכל העמים ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאוי בהם הרסים רוכבי הרכש החשרנים יצאו מבוהלים ודחופים לדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה מרדכי יצא בפני המלך בלבוש מלכות החלת וכמו עטרת זהב גדולה פתח ליבוס והרגמם ליב ושושנה סולה ושמחה ליהודים התאורה ושמחה ושמחה ומרדכי יצא מלפני המלך מלבוש מלכות החלת בחור ועטרת זהב גדולה פתח ליבוס והרגמם והעיר שושן צהלה ושמחה היהודים התאורה ושמחה וששמחה ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ניכר וכל מדינה ומדינה וכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד היהודים עליהם ומשניהם עשר חודש וחודש אדר בשלושה עשר יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוכו אשר ישלטו היהודים הם הרסותיהם ניקלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים בכל שרי המדינות והחצר בנים והפחות ועושי המלאכה אשר המלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושומרו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויקעו היהודים בכל עדיהם מכת חרב והרג ואבדם ויעשו בשעוניהם כרצונם ובשן המילה הרגו היהודים והבן 500 איש ואת פרשנדתה ואת אלפון ואת אספדה ואת פולתה ואת הדליה ואת הלידרתה ואת פרמשתה ואת אליסאי ואת אליזאי ואת וייזת העשרת בן המן בן המדתה צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה בשושן הבירה הרגו היהודים והבן 500 איש ואת עשרת בן המן משאר מדינות המלך מעשו ומה
שאלתך ונתן לך, ומה בקשתך עוד ותעס. ואת אומר אסתר, אם על המלך טוב, ינתן גם מחר. ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ועת, עשרת בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך להיעשות כן, ותינתן דת בשושן ועת, עשרת בני המן תלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם, ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובמזלו שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך יקהלו ויעמוד על שם ונוח לאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובמזלו שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו וב-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים מעלי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ביום טוב, ומשלוח מנות איש לרעהו, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים, אשר בכל מדינת המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם, להיות עושים את יום 14 לחודש אדר, ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נפח להם מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לעליונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן אבדתה האגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם ופרפור הוא הגורל להומם ולאבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו על העם אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל גברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם אלו יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר ומת הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל שבע ועשרים ומאה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה לזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודים אסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועזרם דברי הצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר ויעשם המלך אחשוורוש מס על הארץ מיהי הים וכל מעשה תוקפו גבולתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גדלו המלך הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למנחה מדי ופרש כי מרדכי יהודים שני למלך אחשוורוש וגדל היהודים ורצו ליום אחד דרש טוב למועד ושלום לכל זרעו כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורצוי לרוב אחד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ניכר ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ניכר ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ניכר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הרב לדיבנו והדן לדיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל לבן נפשנו והנפרע לא מצרנו ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם האל המושיע אמן ארור המן ארור המן ארור המן ארור המן ארור מרדכי ארור מרדכי ארור מרדכי ארור מרדכי ארור הזרת ארור הזרת ארור הזרת ארור הזרת ארור הזרת ברוכה אסתר ברוכה אסתר ברוכה אסתר ברוכה אסתר ערבים כל הרשעים ערבים כל הרשעים כל
כל הרשעים. ערבים כל הרשעים. כל הרשעים. ערבים כל הרשעים. ברוכים כל ישראל. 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 וגם חרבונה זכו לטוב. וגם חרבונה זכו לטוב. אתה חדש השם.